יום השואה, רבותיי. אנשים צדיקים, קדושים וטהורים, נטבחו ומתו. למה? כי הם יהודים. זהו. אין סיבה אחרת. התיאוריה של הגרמנים, הנאצים, הפריעה מאוד מאוד, היהדות הפריעה להם. מאוד הפריעה להם. כי אלה היו גזע, קראו לעצמם גזע אלוהים. הם מחליטים מי יחיה ומי ימות, מי יהיה עשיר ומי יהיה עני, ואם אדם אין לו ואדם יש לו, אז הם באידיאולוגיה שלהם, זה שיש לו יש לו וזה שאין לו אין לו, שימות, אין לו שימות. באה התורה הקדושה, היהדות, עקרה להם את כל העניינים, ואהבת לך כמוך, צדק צדק תרדוף, נתון תיתן ולא ירה לבבך, רק נתינה התורה שלנו. ראו אותנו את היהודים, אמרו להם, מפרים לנו, רוצים לעשות הנהגה בעולם, אנחנו שולטים על העולם, אנחנו מחליטים, אנחנו האלוהים. רצו להשמיד ולאבד ולהרוג את כל היהודים, הרגו מיליונים. אבל את עם ישראל לעולם, רבותיי, אי אפשר להשמיד. אי אפשר לעולם להשמיד את עם ישראל. אתם יודעים כמה כוח יש לעם ישראל, כמה צדיקים היה שם, כמה אנשים שלא מוכנים, רבותיי, להוריד את זקנם, היו מוסרים את נפשם על מצות בפסח, על תפילין, נשים, איזה צניעות, איזה קדושה היה להם, לא היו מוכנים להוציא שיער משיער ראשם. יכלו לוותר על הרבה דברים. אולי להיות חלק מהם. לא ויתרו. עם ישראל, רבותיי, זה ב-DNA שלו. יש להם את הכוח ואת העוצמה הגדולה, רבותיי, להגיע למקומות גדולים ומקומות נשגבים. תמיד כשאני מדבר על היום הקדוש הזה, אני נזכר בסיפור שקראתי באחד הספרים על איזה רב אחד שנמצא בשואה. הוא מספר הרב שהוא היה בתקופת השואה, בא לו איזה יהודי אחד צדיק, אמר לו, כבוד הרב, יש לי שאלה לך הלכתית. אמר לו, מה השאלה? אמר לו, תקשיב, כבוד הרב, אנחנו נמצאים פה עכשיו בגיטרות. קיבלתי מידע שעוד יום יומיים לוקחים 1,000 ילדים, מכניסים אותם לתוך הגיטרות. ואחד מהילדים זה הבן שלי. אני יש לי קשרים, בגלל זה גם אני יודע שהבן שלי בפנים. אני יכול לשלם כסף ויש לי, לשחד את אחד הנאצים, יוציאו את הבן שלי והצלתי אותו. הוא אומר לו, רבה בעיה, פדיון שבועים, ואת הבן שלך? מה השאלה בכלל? אמר לו, כבוד הרב, נסביר לך מה הבעיה. 1,000 ילדים הולכים, אם אני מוציא את הבן שלי, הילד האלף ואחד נכנס במקומו. אבל אני שואל את כבוד הרב, האם מותר לי לעשות את זה מבחינה הלכתית? האם מותר לי למשוך את הבן שלי ולהציל אותו? ובתמורת זה ימות ילד אחר יהודי שלא אמור להיות ברשימה. הוא מספר הרב, הוא כתב את הספר אחרי השואה, הוא ניצל הרב הזה. הוא מספר הרב בספר, לא ידעתי מה לענות לו. דיני נפשות. אוי לי מי יוצרי ואוי לי מי יצרי, מה אני אעשה? אמר, תבוא אליה במנחה. בא אליו, כבוד הרב, יש תשובה? אמר, תבוא אחרי ערבית. נגמר ערבית, כבוד הרב, יש תשובה? אמר, תבוא אליי מחר בבוקר. הוא כבר לא בא. אחרי בירור שהוא יצא מהשואה, הוא בירר, הוא הבין שאותו אבא לא פדד הבן שלו. הוא אמר, הדם של הבן שלי לא יותר חשוב מדם של יהודי אחר. הוא אומר, כתבתי את הסיפור הזה, אחרי שניצלתי מהשואה, להגיד לכם מה זה הכוח ומה זה העוצמה של עם ישראל. מה זה עם ישראל? לא תמצא שום אומה בעולם שיהיה להם את השאלה הזאת. מה השאלה בכלל? שימות. אבל כשעם ישראל הם כאיש אחד, בלב אחד, גוש אחד, כולנו בני איש אחד אנחנו, פתאום מתעוררות כל השאלות הקדושות והתורות האלה.